דיברנו על רואים בי, טועים בי. מסכות זה אולי הצד השני של המטבע של הנושא הזה. מה זה אומר? אם קודם דיברנו על הפער שקיים בין מי שאנחנו כשאנחנו אותנטיים לבין איך שהעולם תופס אותנו, עכשיו אנחנו מדברים על הפער בינינו לבין עצמנו. יש אותי האותנטית, הטבעית, המקורית, ויש את מה שאני מוציאה החוצה. ובין שתי הדמויות האלה יש איזשהו רווח. רוב האנשים לא יודעים מה המסכה שלהם. היא לא מודעת. אבל אנחנו יכולים להתחיל לשאול את עצמנו לאט ובעדינות מה המסכה, אם נבין למה היא קיימת ומה הנחות העבודה שלה. תכליתה של המסכה, להגן עלינו. להגן עלינו במקומות שאנחנו מרגישים פגיעים. אנחנו לא אוהבים להיות חשופים עם הפגיעות שלנו בחוץ. והמסכה מאפשרת לנו להציג את הדמות שאנחנו רוצים להציג. אנחנו לא עושים את זה באופן מודע. וזה גם התחיל מזמן. אבל כל מסכה התחילה בשתי הנחות עבודה. ההנחה הראשונה של כל מסכה אומרת שאם העולם ידע מי אני באמת, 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 כל כולי, העולם כנראה לא יאהב את זה. הנחת עבודה השנייה אומרת שלא רק שהעולם לא יאהב את כל מי שאני, אלא שאני יודעת מה העולם מצפה והוא כן יאהב. ואז אני שמה מסכה. שאני יודעת שהעולם יאהב, כי אני רוצה, כולנו רוצים, להרגיש אהובים. אתם לא נדרשים ולא תידרשו להסיר את המסכות שלכם. השאלה הזאת רק נועדה להפנות את הקשב והמבט פנימה ולשאול את עצמנו, מהם המקומות בפנימיות שלנו שאנחנו מפחדים שהעולם יגלה? אולי אנחנו אפילו מפחדים לגלות בעצמנו שהם שם. לברר בעדינות. איך תדעו? המקומות שאתם מאבדים אנרגיה הם רמז. כי לשמור על מסכה, לתחזק אותה, דורש המון אנרגיה. ואתם כמובן יכולים לשאול את עצמכם, מה לעולם, לעולם, לא הייתי מוכן או רוצה שהעולם ידע עליי? חפשו את המסכה שלכם.